טוב, יש לנו שבוע חדש פה בקופטר דיל, ויש לנו הר של מוצרים שאנחנו הולכים להסתכל עליהם. מחברה שאתם כתבתם לי בתגובות המון פעמים למה לא הזמנתי מוצרים שלה, אז הם פעם ראשונה פה בערוץ, הולך להיות מאוד מעניין. בואו נתחיל. מה קורה חברים, אני צביקה וברוכים הבאים לקופטר דיל. היום אנחנו הולכים לסקר את ההר מוצרים שאתם רואים פה, שכולם בעצם קשורים לעולם המולטימדיה, ודברים שאני אישית הולך להשתמש בהם במהלך הסרטון, אני גם אראה לכם איך. אם אתם פעם ראשונה בערוץ, זה הזמן שלכם ללחוץ על הכפתור האדום פה למטה, כדי שאני אוכל לראות אתכם בסרטונים הבאים, ובערוץ הזה אני מדבר על גאדג'טים וכל מיני טכנולוגיות שאני חושב שהן מעניינות, ואתם צריכים לדעת עליהם, וגם אני כמובן. אז מה יש לנו פה? קודם כל יש לנו הר של מוצרים מחברת יוגרין. ומי שלא שמע על החברה הזאת, זו חברה שהרבה פעמים אני בתגובות קיבלתי הודעות שאומרות לי, היי צביקה, למה אתה לא מדבר על יוגרין? אנחנו מזמינים את הקבלים שלהם, אנחנו מזמינים את המוצרים שלהם. אמרתי, מעולה, אני הולך לעשות רשימה של כל הדברים שכרגע חסרים לי אישית, בשביל להמשיך לעשות את מה שאני עושה פה ביוטיוב ודברים אחרים, ולהזמין אחר של מוצרים שלהם, וזה בדיוק מה שעשיתי. אז אנחנו הולכים להסתכל על המוצרים שלהם היום, יש פה ערימת מוצרים, כולל האוזניות שלהם, יש להם גם אוזניות, גם על זה אני הולך להסתכל בסרטון הזה. בעצם יוגרין התחילו מפה שזה הקבלים, ובעולם הקבלים יש לנו פה שני קבלים. הקבל הראשון שאנחנו נסתכל עליו זה קבל שהוא USB-C ל-USB-C. עכשיו אני צריך את הקבל הזה משתי סיבות. אם אתם ממש עוקבים אחרי הערוץ, אתם יודעים כבר שיש לי מטען Power Delivery, שזה אומר שהוא יכול להטעין לדוגמה מחשב נייד וכאלו, ובשביל טעינות כאלו אני צריך קבלים שיודעים לעמוד בוואטג' גבוה או בעוצמת חשמל טעינה גבוהה, ומה שקורה פה, הספק חשמל גבוה, יש לנו פה קבל שעושה בדיוק את זה מבית יוגרין, קבל שמגיע ל-60 וואט מבחינת הספק חשמל שלו שהוא יכול לספק, וזה מעולה מבחינתי, גם יחסית קבל ארוך, איכות מאוד מאוד גבוהה כמו שאפשר לראות, יכול לעמוד קצת בזעזועים, וגם המחברים שלהם מאוד מינימליסטיים בקבל הזה, אני מאוד אוהב את זה, כיתוב יוגרין עליו. כמו תמיד אני שם לכם בתיאור של הסרטון, אגב, לינקים לכל המוצרים האלו. זה המוצר הראשון שבעצם יש לנו פה מבית יוגרין. אני הולך להשתמש בהכל, אז על הדרך אני גם מראה לכם את השימושים שלי לקבלים האלו. יש לנו גם סטרפ קבלים קטן, אני חושב שהם הביאו את זה מתנה, האמת, לא זוכר שהזמנתי את הסיפור הזה, אבל בגדול מי שלא מכיר, הדברים האלו אתם יכולים להשתמש בהם בשביל לקשור את הקבלים שלכם, שיהיה הכל מסודר ומורגן, משהו שאני ממש לא טוב בו. ואגב, אחד המוצרים שאני חושב הכי מעניין פה זה המוצר הזה. זה ספליטר של HDMI, יותר נכון ספליטר סוויצ'ר. מה זה בעצם אומר? בואו נפתח. זה אומר שיש לנו פה מערכת שתוכל לשנות לנו את המחברי HDMI, מעבר למה שכמובן יש לנו על המכשיר שלנו כמו המסך, או על היציאת HDMI, ואיך זה שימושי. אז אני לדוגמה יש לי היום את הפלייסטיישן ויש לי את הנינטנדו סוויץ', וכל פעם שאני רוצה להעביר ביניהם אני בעצם משתמש בשני המחברים שיש לי כרגע במסך בשביל לעבור ביניהם, אבל מה שאני אוכל לעשות עם מכשיר כזה זה בעצם לחבר את שניהם לדבר הקטנצ'י כזה, ועל ידי לחיצת כפתור הוא יעביר לי בין האינפוטים, שזה משהו אדיר אם אתם שואלים אותי, במיוחד עכשיו שהגעתי לגבול של חיבורי ה-HDMI שיש לי במסך. אז יש פה כפתור אחד, לוחצים עליו בשביל לעבור בין, בעצם בין שתי הכניסות האלו, ומהצד השני, שימו לב, יש לנו עוד יציאה, אז היציאה הזאת תהיה למסך. אוקיי, שתי כניסות ויציאה, אבל יש פה טוויסט, חברים. כל הדבר הזה יכול גם להיות הפוך. מה זה אומר? שאנחנו למעשה יכולים להפוך אותו לספליטר. זה אומר שאנחנו נכניס לו קלט אחד והוא מוציא פעמיים יציאה. עכשיו, לי זה לא שימושי כל כך, אולי לאנשים אחרים זה כן. לדוגמה, אני ראיתי באוניברסיטה שהיו צריכים דבר כזה, שהם בעצם רצו לשדר משהו לשני מסכים במקביל, שהוא אותו דבר, בלי להשתמש לדוגמה ביכולות של הווינדוס לעשות את זה. אז זה יעשה את זה מצוין. פשוט הוא גם עושה את הספליט והוא גם עושה את הסוויץ'. אז תלוי בכם. אחלה מוצר, מאוד מאוד קטן. אז באמת שבקטע הזה בענייני מולטימדיה, וואו. אני גם כבר מתחיל להשתמש בו, אגב, עם המוצרים האחרים שאתם תראו פה בסרטון. אז בכל ההדגמות אתם תראו את השילוב של כל המוצרים האלו. פה יש לנו קבל HDMI ויוגרין ידועים, כמו שאמרתי, בקבלים שלהם. תכף נגיע לשאר המוצרים הגדולים שלהם. אבל אנחנו נמצאים במוצר השלישי, אם אתם מחשיבים את הסוגר קבלים הזה, אז אפילו הרביעי. מה שאתם רואים פה זה, והוא גם מגיע עם סוגר קבלים, זה בעצם קבל ה... HDMI של יוגרין עכשיו, זה קבל ברמה הכי גבוהה שיש, גם מבחינת הגולד פלייטינג שיש על המחברים שאתם יכולים לראות פה, וגם מבחינת האובי של הקבל, תראו מה יש לכם פה, כמובן HDMI 2, אז אנחנו נקבל פה באמת את כל מה שאנחנו נצטרך בשביל להעביר נתונים 4K 60 וכולי, וזה חשוב לי מאוד כרגע, כי אני משתמש במחשב גיימינג בשביל לעשות את כל השידורים שאני עושה, ואם אתם לא רואים את השידורים,
אתם מפספסים טיסות שאני עושה בשידור חי, ויש לכם לינק לזה בכפתור היי, שם אנחנו טסים, כבר טסנו נתב"ג אילת, טיסה מלאה שעתיים וחצי ביחד, היו מעל 150 צופים בלייב הזה, אל תפספסו, בכפתור היי יש לכם קישור להצטרף אליי לשידורים החיים האלו, זה לא בערוץ הזה, זה בערוץ השידורים שלי. אז הקבל, מי שצריך קבלים של HDMI, תסתכלו על יוגרין, החבר'ה האלו יודעים מה הם עושים בכל מה שקשור לקבלים, ועכשיו אנחנו מגיעים לקופסאות, והנה קיבלנו גם מכתב תודה מיוגרין, שוב וחוץ, תכתבו לנו במייל אם יש לכם בעיות, למרות שעם קבל איזה כבר בעיות יכולות להיות לכם. בואו נדבר על שלושת המוצרים שיש לנו פה, כי אני חושב שזה הקופסאות שעכשיו צריך לפתוח והם בהחלט מעניינים אותי, כי שוב, מה שסיפרו לי בעיקר על יוגרין זה על הקבלים, וסוף סוף אנחנו רואים משהו שהוא קצת לא קבלים בסקירה הזאתי. נמשיך הלאה, הבנתם את השיטה שלי, שקיות שמאלה וקופסאות ומוצרים ימינה, ראיתם מה זה? יש פה ארגון וסדר, היום. אז מה שאנחנו רואים פה זה המולטיפורט אדפטר, יש לנו גם חוברת, תכף נסתכל על זה, יש לנו גם דיסק, אין לי איפה לשים את זה, אני לא יודע אם, יש לכם קונן דיסקים? ספרו לי בתגובות, לי אין. בכל מקרה מה שאתם רואים פה זה האדפטור מפצל USB של יוגרין. עכשיו ראיתם כבר מפצלי USB בערוץ שלי, אבל לא ראיתם מפצל USB שיש לו כניסת בעצם USB-A, זאת אומרת מחבר USB. עכשיו למה זה חשוב? כי המפצל USB הקודם שהזמנתי הוא USB-C, ואני רוצה לחבר לשיומי מי-בוקס קבל רשת. יש לי, אני משתמש במי-בוקס, בסטרימר של שיומי, יכולים לראות סקירה שלו בכפתור ה-I, סקירה שהגיע להרבה מאוד צופים אגב. ואני משתמש בו בשביל, כן, אין מה לעשות, זה התמכרות, בשביל לראות טלוויזיה. אז פה יש לנו בעצם את המחבר, מפסל USB של יוגרין, כאשר הקטע פה זה המחבר רשת. זאת אומרת, אני אוכל לחבר עכשיו קבל רשת לסטרימר של שיומי, ואז לקבל קליטה הרבה יותר טובה של אינטרנט, ממה שיש לי כרגע על גבי Wi-Fi, שזה פחות יציב באופן כללי, אגב, סתם שתדעו, גם אם אתם עם הראוטרים של שיומי וכולי, אתם רוצים לחבר בסוף קבל רשת למכשיר כמו מכשיר שיש לו שידורים נונסטופ. חוץ מזה, יש לנו שלושה מחברי USB, USB 3.0 Hub, יש לזה כמה גרסאות, אפשר גם להזמין אותו ב-2.0, אבל אל תעשו את זה לעצמכם. ואם אתם מחברים לזה קונן קשיח וכאלו, אתם תצטרכו לחבר את ה-Powered Connection פה, אבל אתם לא תקבלו אותו יחד עם הקופסה, שימו לב לעניין הזה, אבל זה סטנדרטי 5V DC. אז כן, זה מוצר טוב, מאוד שימושי בשבילי, גם יכולתם לראות בהדגמה שהוא הולך להתחבר לסטרימר של שיומי, ובמעשה לספק לי שמה חיבוריות רשת. אין לנו קבלי רשת היום אגב, אז בקטע הזה, אם אתם צריכים גם קבלים של רשת, כמובן יש לכם את האפשרויות האלו, אני מניח שנעשה סקירת מולטימדיה בהמשך, תתקנו אותי בתגובות פה למטה, שיהיה על העולם של הקבלי רשת של יוגרין. אם תרצו, כמובן, אם תרצו, יש לנו פה קופסה של מוצר שהאמת מותאם לרכב, זה מעמד טלפון, ושוב נכנס לעולם של מולטימדיה של יוגרין, הכל פה זה יוגרין אגב, אני יודע, הכל פה, כל הסקירה הזאת זה יוגרין. מה שאנחנו רואים פה זה מוצר שאני לא הולך לשים ברכב, אני למעשה הולך להשתמש בו על השולחן שאתם רואים אותי עליו עכשיו, כדי שיהיה לי מעמד לטלפון שלי. חלק ממה שאתם לא יודעים על הסקירות שלי, זה שהכל מתוסרט. אני אומר דברים שכתובים על מסמך, תאמינו או לא, וכמה שזה נשמע שזה לא ככה, זה המציאות. הסיבה שאני עושה את זה, זה בגלל שהסרטונים עולים גם באנגלית, וזה מאוד קשה להמציא סרט, ברגע שאתם ממשיכים ומתחילים לדבר באותה צורה, גם בעברית וגם באנגלית, בלי שיש לכם את זה כתוב. רגע, לא, זה לא היה כזה דרמטי כמו שחשבתי. אז יש לנו פה את הזרוע הזאת, ומה שאני אוכל לעשות זה בעצם להדביק את זה שם לפינה של השולחן, וגם לראות כל מיני פוינטרים, כל מיני דגשים שאני רושם לעצמי בטלפון, זה ממש יעזור לי לעשות את הסקירות האלו בצורה יותר הגיונית. חוץ מזה, יש לנו פה את איפה שהטלפון נכנס. אתם כבר רואים את זה מורכב, אבל זה שני החלקים שיש בעצם למוצר הזה, והוא מותאם כמובן דרך הדבר הזה לרכב. אני לא יודע להגיד לכם מה עמידות לרכב, אנחנו לא עושים פה סקירה של חצי שנה אחרי, אבל עם השמש הישראלית, אני מאוד מקווה שהדבר הזה יחזיק, אם אתם כן משתמשים בזה ברכב. אני אישית לא הולך לעשות את זה, ולכן זה לא משהו שאני יכול להגיד לכם על המוצר הזה ספציפית, אבל הוא נראה טוב מבחינת העוצמה של ההדבקה של הדבר הזה, הוא חבל על הזמן. מוצר אחרון שלנו, נעשה שנייה רגע סדר בשולחן ונסתכל עליו, זה האוזניות אין-איר שלהם, אז בואו נתחיל ונעשה סדר.
אוקיי, אז יוגרין גם מצטרפים למרוץ של אוזניות הבלוטוס, והיום אנחנו מסתכלים על האוזניות שלהם, האוזניות ההייטיון. עכשיו שימו לב שאני מסקר פה המון אוזניות, ואם שמעתם את הרעש הזה, אני לא באמת עושה סדר, כן? פשוט זורק את הכל הציד על הצד של השולחן. אז הגיוני שגם דברים ייפלו מדי פעם, אבל בוא נגיד זה ככה, סקרתי כל כך הרבה אוזניות, שבאמת יהיה מעניין אותי לשמוע מה יוגרין מביאים בעולם הזה, וגם אם אתם ממש עוקבים אחרי הערוץ, אז אתם יודעים שיש חברה מסוימת שאני מאוד אוהב בעולם האוזניות בלוטוס, ויש לה אוזניות ממש יקרות חדשות, וכן הזכירה תעלה השבוע, אז תפסיקו לשאול אותי על האוזניות האלה, אתם יודעים טוב מאוד על איזה אוזניות אני מדבר, במיוחד אם אתם עוקבים בטלגרם, כי שם יצא עדכון ספציפי על האוזניות האלו היום. אז הסקירה על האוזניות האלו תקרה, אני פשוט רוצה להשתמש באוזניות יותר לפני שאתן לכם את החוות דעת הסופית שלי, וגם אני רוצה לבדוק דברים כמו נפילות וכאלו. אז מה יש לנו פה? הייטיון, בלוטוס 5.0, 9 שעות נונסטופ פלייטיים, מעניין אם זה אומר עם הקייס או בלי הקייס, וטאץ' קונטרולס למעשה, מונו וסטריאו, קוואלקום צ'יפסט. מודרן מיוזיק, בואו נפתח את זה. אוקיי, זה נראה לי חוברת. כן, יש בפנים חוברת, ממש גדולה אגב, ואני אוהב את המבנה שלהם, המבנה קטנצ'יק. Please find the enclosed accessories underneath, פה למטה, מניח שיהיה לנו accessories, וזה קצת מצחיק לראות את המוצרים האלו, אתם יודעים, בעידן שבו עכשיו כולם קונים אוזניות ממש יקרות, ואני כזה, חבר'ה, מה קורה? כנסו לערוץ, רגע, תראו את האוזניות שאני מדבר עליהן, יש אוזניות זולות לפני שאתם הולכים ומוצאים עכשיו, לא יודע מה, 1,000-2,000 שקל על אוזניות, כמו שראיתי חלק מהמחירים של אוזניות בארץ כרגע. אבל כן, יוגרין גם נצטרפים למרוץ הזה, פה ספציפית יש לנו עוד בדס, עוד 4 בדס בגדלים שונים, אחד מהם 2 קטנים, 2 גדולים כמו תמיד, ובפנים יהיה לנו את הבינוניים, והקאבל מעניין אותי פשוט המחבר, בגלל זה אני מסתכל גם עליו, יש לנו פה USB-C, כן. USB-C, מעולה, זה טוב, שמח לראות את העניין הזה. תמיד קורה לי עם אוזניות, זה לא יאומן. כן, יוגרין, בואו נגיד לכם, הדבר הראשון שחשוב להגיד זה הנוחות, מן הסתם, יש לנו פה אפילו הגנה למחבר טעינה, אגב. איזה קטע, פעם שנה שאני רואה דבר כזה באוזניות, וזה הרייט שלנו, אני אשים אותו רגע באוזן, אני אגיד לכם איך הוא מבחינת ההרגשה. מעולה, או, מרגיש נוח. מרגיש נוח. בוא נתחבר אליו רגע בבלוטוס ונשמע קצת מוזיקה. אוקיי, החיבור הזה היה זריז. בסך הכל נכנסתי לטלפון, בלוטוס, התקן חדש, אתם כבר רואים אותו בשנייה שאתם מוצאים. אגב, תמיד תעשו את זה. בפעם הראשונה שאתם מפעילים את האוזניות, אל תתעצלו עם העניין הזה, ישר תחברו לטלפון, כי מה שקורה אחרי זה, אם אתם לא תחברו לאורך זמן, יש דגמים מסוים של אוזניות שפשוט בשלב מסוים אתם תצטרכו לעשות ריסט כדי שהם יגיעו למצב של איפוס מחדש. מבחינת סינון רעשים, אני כבר אומר לכם, סינון פסיבי אין פה יותר מדי, אז אנחנו כן שומעים את הסביבה, אבל זה, שוב, לא המטרה של האוזניות האלה. האוזניות האלו הן בסך כל אוזניות TWS עם Hi-Fi, שזה מול High Fidelity. אני אריץ שנייה איזה שיר כדי שאני אוכל להגיד לכם מה אני חושב על המוזיקה. בואו נראה איך זה נשמע. מי מעולה. אוקיי, משם הראשוני, כמובן שצריך לתת לדברים האלו לרוץ, לשמוע אותם איזה 8 שעות או משהו כזה. אוזניות פשוט מעולות. השם פה למוזיקה? וואו, הנוחות גבוהה מאוד ברמה של חברות שאתם יודעים שאני מסקר, וגם הן קלות משקל. הן לא מפסיקות לנגן, אגב, שאתם מוציאים אותן מהאוזניים, זה כבר אני אומר לכם. כמובן, נגיעות טאץ' עובד, הפסקה, הפעלה, אז אתם תצטרכו ללחוץ כדי להפעיל ולחבות. אני אוהב את ההרגשה שלהם באוזן מאוד, האמת. גם אחרי הלחיצה זה לא מרגיש לי שדחפתי אותם יותר מדי לאוזן. הבאס פה מעולה. הבאס פה מעולה גם בגבוהים, סאונד פה מאוד מאוזן. אחלה אוזניות, באמת אחלה אוזניות. בוא נעשה רגע שיחת טלפון ונראה איך הדבר הזה נשמע. מה המצב גבר? תגיד לי, אני עושה איזה בדיקת אוזניות, אתה יכול להגיד לי איך שומעים אותי? שומעים אותך טוב. כן, לא חלש מדי, לא חזק מדי? לא, לא, שומעים אותך ממש טוב. תשים אולי איזה משהו ברקע, נראה אם יש הפרעות ברקע. יש! בוא נמחא כפיים. גברתי עכשיו, למרות המקרות כפיים, איך אני נשמע? אבל זה חזק, שנכן לשים סרטון ביוטיוב על חלש. נשים סרטון ביוטיוב על חלש, יאללה בוא נשים סרטון ביוטיוב על חלש. אני לא יכול לשים סרטון ביוטיוב על חלש כי אני שומע אותך, אבל חכה שנייה רגע, אני אעשה בדיקה של רעש רקע בדרך המחשב או משהו, בוא נראה. לא, אני שומע אותך טוב. שומע אותי טוב, תומר?
תגיד לי איך שומעים אותי עכשיו. אז עכשיו מתנגן ברקע סרטון, שלי אתה שומע אותי למרות כל הרעשים האלו. האמת אנחנו פוגשים רחפנים בכל מקום. לא כל כך טוב, אבל אני מאמין שזה מאוד חזק. כן, וולים מאוד מאוד חזק. אני שומע אותך, אני שומע אותך. יאללה, תענוג אחי, תודה רבה. אוקיי, זה היה מפתיע, אוזניות של יוגרין, חברים, עשינו גם שיחת טלפון עכשיו, שיחה שומעים מצוין בשני הצדדים, גם אם יש רעש ברקע, עדיין הצליחו להבין אותי, ווואלה, אהבתי ממש. קוואלקום צ'יפסט שעובד טוב גם על הטלפון שלי, זה נדיר, חבר'ה. אני יכול להגיד לכם שבטלפון הזה, קוואלקום צ'יפסט בדרך כלל עושים בעיות, אבל מסתבר שפה יש צ'יפסט שבאמת עובד טוב. אני עדיין שומע את המוזיקה, אגב, בזמן שאני מדבר איתכם, פשוט נהנה מכל רגע. יכול להגיד לכם שמבחינת ההרגשה על האוזניים, כנראה באוזן שמאל אני אצטרך להקטין את הראש, אני אקטין לקטן יותר, אני תמיד עושה את זה עם כל אוזניות, עוד לא עשיתי את זה פה, אבל אני אעשה את זה. יש לי המלצה מאוד מאוד חמה לדבר הזה, תבדקו את המחיר בתיאור של הסרטון. גם מבחינת שיחות זה נראה שזה עובד עם הטלפונים של שיומי, משהו שהוא יחסית נדיר, אם אתם שואלים אותי מהניסיון שלי, וחוץ מזה גם מבחינת איכות המוזיקה, מקבלים פה בס. וואו. מעולה, ויש פה גם APTX, זה אומר שאפשר לשחק עם זה משחקים וישמעו טוב. אני מאמץ את האוזניות האלו, חברים. אני מאמץ את האוזניות האלו בינתיים. בוא נעצור רגע את הדבר הזה פה. אם אתם נהנתם מהסרטון הזה, אז צפו לי בתגובות מה המוצר שהכי אהבתם. היו פה 6 מוצרים, אם לא 7 מוצרים. ותעדכנו לי, מה הכי אהבתם? ואם אתם רוצים לראות עוד סקירות מולטימדיה על מוצרי יוגרין, יוגרין מביאים איכות מאוד מאוד גבוהה במוצרים שלהם, כמו שראיתם בסרטון הזה, אז יהיה מעניין לראות נראה לי עוד מוצרים בהמשך, תעדכנו אותי אם גם אתם חושבים ככה, כמו תמיד פה לידי ממש, שתי סקירות שאני חושב שעניינו אתכם אם נהנתם מהסקירה הזאת, ואת האפשרות לראות אותי טס, ממש פה, לראות אותי טס, כן, טס מנתב"ג לים המלח, טיסה מלאה, תיכנסו לשם, תירשמו, ואת האפשרות כמובן לראות אותי מדבר אנגלית פה ברוטורדיל. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים, תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי. Bye.